שלום לכולם, שם הריקוד מלך העולם. אנחנו מתחילים על קו המעגל, פנים ופנים. 1, 2, 3, 4, דלג, שמאל, ימין, דלג, חזרה, סיכול, 2, לאחור, וצ'ה, צ'ה, צ'ה. ממשיכים שמאלה, סיבוב שמאל, וצ'ה, צ'ה, סיכול, סיבוב ימינה. ממשיכים, חילוף סיכול, 3, 4, ובמקום פולקה ופולקה. חלק הראשון חוזר פעמיים, כשבפעם השנייה במקום פולקה אנחנו עושים לאחור ולפנים דחיפה עם הידיים. בואו נעשה את הכל מההתחלה, חלק א', 3 ו... 1, 2, 3, 4, דלג. רוץ, רוץ, דלג. סיכול חילוף לאחור וצ'ה צ'ה צ'ה, סיבוב. וצ'ה צ'ה צ'ה, סיכול, סיבוב וחזרה. חילוף, סיכול, 3, 4, פולקה, פעם שנייה. 1, 2, 3, 4, דלג. רוץ, רוץ, דלג, סיכול, חילוף, לאחור, וצ'ה, צ'ה, צ'ה, סיבוב, צ'ה, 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 סיכול, סיבוב, להתקדם, פעם שנייה, שלוש, ארבע, לאחור, ועקב. חלק שני, נכנסים למרכז המעגל, בסיבוב ליד בשני צעדים, אחת, שתיים, ידיים למעלה, ועוד חצי סיבוב, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, נמוך, שתיים, פנים החוצה, שלוש, ארבע, יוצאים החוצה, צ'ה צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה צ'ה, סיבוב, חזרה למרכז. ממשיכים ימינה, 3-4, סיבוב, משקל, משקל. חוזרים סיכול חילוף ברגל ימין, בציר, 1 ו-2, מהידיים. בואו נעשה את זה שוב, 3 ו... סיבוב לאט, נמוך, 2-3-4, צ'ה צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה צ'ה, חזרה ימינה. 1, 2, 3, 4, סיבוב, מים, מים, 1, 2, וציר, 1 ו-2. קטע שלישי, שימו לב, למרכז, כפיפה בימין, בסיבוב בצ'ה, צ'ה, צ'ה, שמאל הצידה, קו המעגל, תימנית בשמאל, מחיות, 1, נמוך, 1, גבוה, וסיבוב, 2, 3, 4, סיכול, סיכול, למרכז, 2, עקב. סיום, חלק אחרון, ימינה, צידה לאחור, הצידה סגור, צידה לאחור עם הידיים. כפיפה כשיד ימין למעלה, נמוך, חצי סיבוב עם הגב למרכז, אותו דבר, 3-4, צידה לאחור, 4, כפיפה וחצי סיבוב חזרה למרכז המעגל לתחילת הריקוד. בפעם השנייה, סיום הריקוד, אנחנו מוסיפים עוד פעם אחת, ימינה, 2, 3, 4, 3, 4, וסיום, ימין. פנימה, 2, 3, 1, 2, 3. מוזיקה. אם לפעמים קורים דברים מעט קשים ואין עוד כוח, אל תיבהל, תתבונן. יש כאן אחד יחיד ומיוחד, תמיד שומע. ממשיכים בדרך, אין שום ברירה, רק נשארת בחירה. לבחור בטוב והמתוק וחלילה לא להפך, המציאות מסתירה את האמת, שאפילו במקום הכי נמוך בעולם הוא קיים.